אז שלום, אנחנו נעשה עכשיו חבלי כמו שעשינו פעם. הצמח זה צמח, זה בננה. אפשר לעשות אותו דבר מכמה צמחים שונים. אוקיי? בוא נעשה ככה. עדיף לחתוך, תתוכלי גם את, נשם אצבע בפנים. וזה אנחנו עושים אחרי שהרטבנו את הצמח, נכון? לא, אולי נעשה עוד. תעמדו פה שתראו את כולם. אפשר לעשות את זה יותר דק קצת. רואים טוב? זה נראה ברור? יופי, בסדר. עכשיו הצמח הוא כבר רטוב. עכשיו בתוך הבננה בעצם יש לו בועות של אוויר. אנחנו רוצים קצת לפוצץ את הבועות, אבל אני בעצם מועך את זה קצת. איך אנחנו רואים לנו את זה שקט? אני יוצרת. אני פותחת את זה קצת. את ממשיכה? כן, המשכתי. רואים את זה טוב? רואים. יופי. אוקיי, אז אנחנו עושים קשר שבעצם כל הקשרים בעולם, הבסיס שלהם אותו דבר, כמו כל תפר שיש לכם בחולצה. אנחנו נעשה את השזירה של החבלים. אני אחתוך את זה לשתיים. זה מאוד חזק. אז לא משנה. בסיס טוב, עושים לולאה ראשונה. אוקיי, לולאה ראשונה מאוד פשוט. אוקיי, אני אראה את זה עם הפה. אוקיי, ומה שאנחנו נעשה זה סיבוב 1, 2, ואז החלפה. 1, 2, החלפה. 1, 2, החלפה. מאוד פשוט. 1, 2, החלפה. עוד קצת. את יכולה לדבר, זה בסדר. נראה ככה. ותראים, רואים את הקשר? רגע, כן. רואים אותו? עכשיו, הקשר הזה, הרעיון שלו, שאם אני עוזב אותו, הוא לא חוזר חזרה. הבנתי. בשביל שלא יחזור חזרה, צריך את השתיים האלה. עוד הפעם, אחד, שתיים. אפשר לעשות אותו דבר הפוך, אבל אני עושה את זה מימין. זה אומר, אחד, פנימה, שתיים, פנימה, והשני... עוטף אותו מהצד השני. אם תתבלבלו בכיוונים זה לא נורא, אבל הכל צריך להיות מדויק. אחד, שתיים, החלפה. המלצה שאתם עושות, אם יצא אחד לא טוב, לחזור חזרה. לא להמשיך. החבל הזה יכול להישאר עכשיו שנים, אבל בשביל שישאר שנים כדאי שנעשה אותו טוב. ובעולם ההפיך מה שהם היו עושים, אחרי שעושים את החבל, היו מורחים אותו. בשמן כלשהו, שומן מחיות או כאלה. כדי? אני רק אגיד, כדי שיישאר יותר, כי חומר שמתייבש נזדק, גם חוט מאוד מאוד עדור. אוקיי, אז עוד קצת. איזה שמן אתה ממליץ? אז אפשר אפילו בזלין לשים על זה, וזה יעשה מעמד גם שמן זית, ממש לצבול אותו. אוקיי. יש שיטות לצבוע את זה, אבל כרגע לעכשיו. אני רק אמשיך קצת. את יכולה, תעצרי רגע. שתיים, סיבוב. חייב לעשות. שהסיבוב ממש נתפוס אותו חזק שלא יחזור חזרה. סיבוב. אני עושה אותו לגודל של צמיד. תגיד, אני אצלם רגע את מה שאת עושה. אוקיי, יפה את עושה, מעולה. תחזיקי רגע. זה חוזר. זה חוזר, את צריכה לעשות פעמיים. אז סבבה. אוקיי, עכשיו רק שיראו בעצם איך אני עושה. התחלנו בלולאה, אוקיי, אבל יש כל מיני שיטות איך לעשות. למה התחלתי בלולאה? כדי לסגור את הצמיד. לקחתי שתי קצוות, זה מצלם, לקחתי קצה אחד, אני מכניס לי בפנים. זה מספיק כאילו? שנייה, עוד שנייה אני אבדוק, רגע, תסתכלי גם איך אני עושה, כשתביני את דבר. אוקיי, אני שם את כל הקצוות לתוך הלולאה. רגע, אופ. ועכשיו הכי פשוט, למה? כי עכשיו אני בסך הכל עושה פה קשירה, אני נגיד חותך את זה, עושה קשירה, וזה נתפס. בלולאה. ואז אם אני רוצה, אני יכול להוציא אותו. זה לא יכול להיות תפוס על היד. אני יכול תמיד להוציא אותו. אני עושה לולאה, כאילו, קשירה פשוטה. נגיד, נעשה. אחד, זה ממש נהיה חבל. נכון? זה קשה לחתוך אותו? נגיד, נעשה קשירה אחת. קשירה שתיים. יש לכם סכין אולי? עכשיו. אז יפה. זה כבר צמיד מוכן. אם אני רוצה, אני אחתוך. אוקיי, אז זה... והצמיד הוא נתקע, הוא לא יכול לצאת כי יש לזה, אז את שתי אלה אני חותך. אני רק רוצה להראות עוד משהו אחד אחרון ועושה את הסרטון, רק איך אני מוסיף. כי אם נגיד אני רוצה לעשות חבל ארוך, אני רוצה לעשות חבל ארוך, איך אני מוסיף את החבלים. אוקיי, אז תעצרי רגע, אני מוביל. איזה יעמוד את זה.
פתאום לשבת... תמר, רק איך אני מוסיף חוט? אוקיי, נגיד נגמר לי החבל, אני רוצה להאריך את החבל. זה הצמיד שלנו. סליחה רגע על העיכוב, רגע, אחד. נגיד נגמר לי החבל, מה שאני עושה זה ממש פשוט. אני רק לוקח עוד חוט, עוד מהבננה או מהצמח אחר, מוסיף, ככה, אז אני רואים את זה טוב. וכל מה שאני עושה, מה אני עושה עכשיו? ממשיך, אותו דבר כמו קודם. אחד, שתיים. זה משתלב איתו להחלפה. תראה את זה רגע מה שאתה? הנה, שתי החוטים שהוספתי פה, אחד, שתיים, החלפה. וואו. זה אותו דבר כמו בפה, נכון? בסך הכל מה אנחנו עושים? תראו. משגע, מאוד יפה. אחד, שתיים, והחלפה. מקווה שזה יהיה ברור, כי בהתחלה עשינו בפה ואחר כך ככה. החבל הזה שנהיה, הוא הופך להיות מאוד מאוד חזק. מאוד חזק. צמחים שאפשר לעשות מהם חבלים. אפשר לעשות מגומה, צמח מדהים, צמח שנקרא אגאווה, צמח מעולה, חוטים מאוד יפים. הגזע של הבננה, זה מה שאנחנו עושים עכשיו. אפשר לעשות גם מקליפות של עצים, כמו קליפה של הזיתים. מטריף, איזה חוטים אפשר לעשות. זהו.